שמחתי מאוד מאוד לקבל כאן לפגישה את ראש הישיבה, הרב הגאון הרב פנחס גאוליוב, ראש ישיבת ברכת עובדיה, וכן גם כן את צוות הישיבה העיקריים, שפועלים רבות ונצורות למען הקהילה האתיופית בכל רחבי ארץ ישראל, וברוך השם, הישיבה הקדושה שהקימו, מכינים אותם להיות רועים תורניים לבני הקהילה. וזה מאוד מאוד חשוב, והיום זה יום מאוד שמח, שזה גם כן יום ירושלים. לאחר 57 שנים זכינו, כן, לשחרור העיר ירושלים, וכן גם כן יום של ציון של כל יהודי אתיופיה שבאו מאתיופיה ומסרו נפש להגיע לארץ ישראל, ולצערנו, לצערנו לא זכו להגיע, באמת ובדרכם לארץ ישראל. אז אנחנו מציינים את היום הזה בזה שאני בעצם קורא לישיבה הקדושה הזאת להמשיך הלאה, להביא עוד ועוד בחורים למען הישיבה ולחזק אותה כדי שיהיו יותר רועים רוחניים לקהילה האתיופית בכל רחבי הארץ. אני גם מכאן קורא לכל מי שיכול לבוא לעזור למען הישיבה, לגייס למענה תרומות, עזרות, כל דבר שאפשרי, כולל גם אני שזכיתי לסייע לישיבה ולגייס עבורה מה שאפשרי תרומה. אבל חשוב מאוד מאוד לדעת שאת הדבר הנפלא הזה, מי שבעצם פתח לנו את הדלת היה מרן הרב עובדיה יוסף, שהישיבה קרויה על שמו ברכת עובדיה, שהוא מאוד מאוד האמין בקהילה, בבני הקהילה האתיופית, שיכולים לצאת מהם רועים תורניים, כפי שראינו שברוך השם מאות של אברכים, בני תורה מהקהילה האתיופית, שחייבים לחזק אותם ולתת להם באמת הרבה כוחות שיצליחו. אז אני באמת מברך אתכם ומאחל לכם שתצליחו לעמוד במשימות, גם במשימות הרוחניות, גם במשימות הגשמיות, ולהגדיל תורה ולהדירה. ואני בטוח בעזרת השם שהציבור גם יירתם ויעזור ויסייע כמה שיותר לישיבה הזאת, לכל ההוצאות של הישיבה והדברים היפים שלה, ושנזכה בעזרת השם לבוא אליכם לעוד כנסים ועוד כנסים כפי שעשיתם, שבאמת זה היה מחמם את הלב לראות את הכנס היפה שעשיתם, וגם את חלוקת התעודות לכל אלה שלמדו בכל מיני דברים של מקצועות התורה, ובעזרת השם תעשו ותצליחו. השם איתכם גיבורי החיל. בהצלחה רבה, בהצלחה רבה, בהצלחה רבה, בהצלחה רבה.